כבר 8 ימים בעולם הזה. מסביב מזהה מיני דודים ודודות, ואני לא בטוח, אולי קצת הוזה. מסביב שולחנות עם שתייה ועוגות. בשמונה ימים שזה שבוע ויום, כבר נתנו לי שם שנשמע קצת היום. בפינה עומד איש לבוש בשחורים, ונראה לי שהוא זומם משהו עם ההורים. לא, אל תשלח ידך אל הנער, אל הנער, ותרחיק, ותרחיק מהבולבול שלי את התער, את התער. שזה מביא מחלות, אבל אם תקצץ לא יהיה לי שום סיכוי זאת לגלות. ואם הגודל לא קובע, כך יש מי שאומר, אז מה אכפת לך רבי להשאיר לי סנטימטר יותר? אל תשלח ידך אל הנער, אל הנער, ותרחיק, ותרחיק מהבולבול שלי את התער, את התער. ואל, אל תתפוס אותי במילה, לא, אל תתפוס לי ילדי מהיין מתחינותך החדול, שתי חבוב תתמסתל, זה הקטן יהיה גדול. וכשתוצף אלכוהול, אופס, זה הגדול יהיה מה זה קטן. ותהיה ליהודי עם משתי קטן, אופס.